למגורים. גם היום קיים שימוש בפסיפס לצורך אומנות, ומי שיחשוף אותנו לזה הם אומנות הפסיפס גלי קמיל, ודוקטור ליהי חבאס, חבאס יש לומר, שהיא ארכיאולוגית וחוקרת אומנות במכון לארכיאולוגיה של האוניברסיטה העברית. שלום לשתיכן. שלום. אז ליהי, בואו נתחיל עם קצת היסטוריה. בעצם אנחנו, המאה השישית לפני הספירה, אנחנו מתחילים כמה מוקדם. זה התחיל במאה השמינית, שביעית, הראשון היה רצפת פסיפס מחלוקים. מחלוקי נחל. חלוקי נחל בגורדיון, שזאת בירת פריגיה ברמה האנטולית בטורקיה, וזה חוזר במאה החמישית והרביעית ביוון, פסיפסי חלוקים, אבנים שנלקחו מהוואדי בלי שנגעו בהם, ששיבצו יצירות פשוטות, שהולכות ונהיות יותר ויותר ויותר מורכבות. ואז למרות שניסו לעדן אותם ולעשות מזה תמונה יותר איכותית ויותר מורכבת, המגבלה הייתה ברורה. המגבלה הייתה ברורה. ואז הם יצרו מהפכה, בעצם התפתחות טכנולוגית, והשתמשו באבנים שהיו בסביבה, כל סוגי האבנים שיכלו, שיש, אבן גיר, אבן חול, והם חתכו. וברגע שהם חתכו אותם לריבועים או לקוביות או למשולשים, קראו לזה אופוס טסלטום, עבודת אבנים, ואפשר היה לשלוט, פשוט לשלוט בגודל של האבנים ובמגוון. מה עם הצבע? הצבע היה הצבעים המקוריים של האבנים? תמיד היו צבעים טבעיים, וכשהיה חסר להם, הם יכלו להשתמש גם בזכוכית, לחתוך זכוכית ולהוסיף. וככה הם יכלו להגיע לרמה שהייתה מקבילה ליריבים הגדולים שלהם, שזה היו ציירי הכתלים. בעצם זאת הייתה יריבות בין אנשי הפסיפס והציירים שהיו על הפרסקאות. וכשהם הגיעו לרמה הזאת של אבנים קטנטנות, הם יכלו להגיע לציור מאוד מאוד מדויק. עד כדי כך... באיזשהו שלב גם עוברים לכתלים, נכון? זה תמיד היה גם בכתלים, אבל זה לא כל כך משתמר במצב של החפירות הארכיאולוגיות. אבל זה תמיד היה גם בכתלים, גם על הרצפה וגם על הכתלים. אבל יש פסיפסים שהם ברמה כל כך גבוהה מהתקופה ההלניסטית, שאם מתרחקים 20-30 סנטימטר, אי אפשר להבחין שזאת עבודה של אבנים. עד כדי כך זה מדויק. כשבודקת את הנושאים שעליהם נסבו עבודות הפסיפס, במה זה מדובר בעבודת קודש, אלילית, אלוהית יותר מאוחר? במה זה עשה? לא בהכרח. זה יכול להיות יצירה דקורטיבית, גיאומטרית או צמחית, אבל כמובן זה תלוי לפי התרבות. אם אנחנו מדברים על התקופה הקלאסית וההלניסטית והרומית, אז כמובן שייכנס לתוך הרפרטואר נושאים פגאנים של המיתולוגיה היוונית, באופן טבעי, בנוסף לדקורציה. ברגע שאנחנו עוברים לתקופה הנוצרית, אז נכנסות צנות של הברית החדשה והברית הישנה. עקדת יצחק וגם צליבה של ישו, או לידתו של ישו, זה תלוי בתרבות. אף פעם לא הפריע העניין הזה שאתה דורך על אותם דמויות? ככה, אז בדרך כלל על הרצפה לא היה כל כך מקובל, לדוגמה בכנסיות, נושאים פרופר קדושים כמו הצליבה. זה היה על הכתלים. על הכתלים היה, על האפסיס היה, על הכיפה היה. בדרך כלל יעדיפו נושאים יותר ניטרליים על הרצפה. אבל גם צלבים היו על הרצפה. אנחנו תכף נדבר עם גלי כדי להבין אולי משהו בקושי בעשיית פסיפס. זה ודאי היה בעבר משהו שייך לתרבות העשירים. אתה מסתובב בפומפיי ואתה רואה למי היה פסיפס ולמי לא. ממש לא. ממש לא, זה ממש לא, כי בהתחלה בתקופה ההלניסטית אנחנו מוצאים את זה באמת או באנדרון, שזה חדר ההסבה של הגברים של השתייה, שהם ישבו או שכבו בהסבה ושתו יין ומוצאים את זה על הרצפה, או בחדר המבוא, אבל החל מהתקופה הרומית זה מופיע, זה שווה לכל נפש, זה מופיע כמעט בכל בית, וגם בתקופה הביזנטית. אבל מישהו היה צריך לפנות לבעל המלאכה המקומי? בוודאי. היו בתי מלאכה מקומיים, ואנחנו יכולים לשים את היד שלנו עליהם, ועל הסגנון שלהם, ועל האופנה, והייתה העדפה אזורית, מקומית, תרבותית. גלי, את שמה לב על איזה תשתית היסטורית את יושבת? כן, האמת היא שזה... אני קטונתי, אחרי שדיברתי עם לי גם בחוץ, אז קטונתי, אבל
זה אהבה ענקית פסיפס. תשמעי, בואי נלמד רגע. תסבירי לנו איך זה נעשה בפועל, איך יוצרים את זה. אני יכולה לספר איך אני יוצרת. קודם כל, מתחילים מאיזשהו רעיון. מה שמנחה אותי זה בדרך כלל צבעוניות. קודם כל אני רואה את הצבע ואחר כך אני רואה את כל השאר. ובעקבות הצבע אני מחפשת את החומרים. זהו, בואי נעקוב אחרי התהליך, את רואה פה את האריח הזה. בואי נעקוב איך זה נעשה. אני שואל אפילו ברמה הטכנית, לא ברמה האמנותית. ברמה הטכנית זה נורא תלוי במצע. במקרה הזה זה מצע של עץ. יש כאן, העבודה הזאת מורכבת מקרמיקות, עריכי קרמיקה כמו שאתה יכול לראות כאן, שאותם אני חותכת בעזרת צבת קרמית. ויש פה גם אריח פסיפס ארמני, כך ששילבתי כאן צבעוניות יחד עם פסיפס אריח ארמני. מה גורם, מה מדביק, עם איזה דבק את עובדת? בדרך כלל מדביקים את זה עם דבק נגרים, כשזה על עץ. כה פשוט. כה פשוט, כן. דבק נגרים לבן שקוף, שהופך להיות שקוף. זאת הטכניקה המודרנית בעבודה על עץ. יש עוד הרבה טכניקות נוספות, ובאמת... כי תמיד אני חושב, אם עובדים על מלט, איזה משטח של מלט, אתה עושה, זה מתייבש, אתה צריך לעמוד כל הזמן עם מלט חדש. נכון, בפסיפס הקלאסי, הטכניקות שונות לגמרי. את מהנהנת כשאני אבין מה זה שונה? כן, טכניקות אחרות. יש לנו, הארכיטקט הרומי ויטרוביוס, שחי בתקופה של אוגוסטוס, כותב על התנאים האידיאליים, שצריך להיות 3 מצעים. מצע אחד, הנמוך ביותר, הוא צריך להיות מלט עם אבנים קצת יותר גסות, אחרי זה יש שכבה בינונית עם חצצים עדינים, ובסוף יש מלט ממש דקיק, שעליו עובדים לפי מה שהאומן עובד, יכול לעבוד במשך יום. הוא שם מלט טרי, מדביק. בוודאי. במציאות מוצאים רק 2 שכבות. כי יש הבדל... לא בסדר, לא תקין. יש פה עוד סדרה של חומרים מודרניים שאת משתמשת בהם על השולחן. נכון. מה זה בעצם... הפסיפס המודרני בעצם מרשה לנו להשתמש כמעט בכל חומר. כן, בכל חומר ועל כל חומר. ופה באמת אפשר לראות גם זכוכיות, שאני משתמשת הרבה מאוד בזכוכיות, ואפשר לראות את זה למשל ביצירה הזאת, שזה עבודת זכוכית פרופר על פיברגלס. יש כאן חרוזים, יש כאן עריכים בעבודת יד שאני צובעת לבד, יש כאן עריכים תעשייתיים, יש כאן אלמנט קרמי שאני יצרתי לבד, ואפשר להשתמש בעצם כמעט בכל חומר, במתכת, בהמון מחזור, הרבה מאוד מחזור. נכון, אם אפשר להשתמש בכל, אז הנה מצאנו את פתרון לבעיית המחזור שהופך לאומנות, אבל זה לא אומנות לעצלנים, מדובר לא, ממש לא. חרוץ ביותר. זה לא אומנות לעצלנים, אבל זה פסיפס ממכר, פסיפס זאת אומנות מדהימה. זה ממש עושה חשק, את יודעת, ממש עושה חשק. אני מאוד ממליצה, גם לנפש וגם גם למוח. זה פסיפס זה אומנות מדהימה, מדהימה, והיא כל כך עתיקה ובעלת ערך ומגוונת היום, כך שממש כל אחד יכול למצוא את עצמו בפסיפס. אחד הדברים הבעייתיים, זאת אומרת, דווקא בפסיפסים עדיין זה, שאתה גנבות של פסיפסים עתיקים בארץ אנשים... זה באמת בעיה בינלאומית. לא סתם אתה בסוף מגיע לאתר, ואת הפסיפס אתה מוצא במוזיאון ולא באתר עצמו. תודה רבה לי, תודה רבה גלי, תודה רבה. תודה לך. תודה רבה. נמשיך עם פינת החוקים המוזרים מהעולם. אות מעבר ונשוב. תודה רבה.